כמו ש-AI משנה את שוק העבודה, זאת המהפכה הבאה של עולם הנדל"ן, תקשיבו עד הסוף. בשביל שלא תבזבזו לא זמן ולא כסף מיותר, אני חייב לשתף אתכם במשהו שקורה בשנים האחרונות, ואתם חייבים להיות חלק מהמהפכה הזו. כי אם לא, אתם בחוץ. דירה להשקעה לא תוציא אתכם לחופש כלכלי. צאו מהסרט הזה. היום, יותר ויותר משקיעים מבינים שהם רוצים להרוויח ובגדול. לא כמו עוד בן אדם שקנה דירה, אלא כמו היזם הגדול. בשיטה הזו לא קונים דירה. צאו מהסרט הזה. זאת תיאוריית קונספירציה שהכניסו לנו לראש. מי שמרוויח היום את הכסף האמיתי בעולם הנדל"ן זה מי שקונה את הקרקע. בשלב הראשוני, עוד לפני בכלל שיש בניין, עוד לפני בכלל שיש תוכניות. כן, אנחנו משקיעים כמה שנים יותר, אבל אנחנו מרוויחים ובענק. עשרות משקיעים בשנה האחרונה הבינו את זה, ויחד איתי עשו עסקאות נדל"ן יזמיות. זאת המהפכה של עולם הנדל"ן. כדאי מאוד שתיקחו בה חלק, כי אם לא, אתם תמשיכו לבזבז זמן יקר וכסף שלא תמיד יש מאיפה להביא עוד.